SY Team, SY Team. מהילדות תמיד חיפשתי את המהות בין אגדות עבדות לבין חירות יצרתי אישיות לא קל היה לי רוב העקרונות שלי נמתחו וכמו שהימים עברו ככה חברים שלי ברחו להתמודד עם הלבד הזה קשה מנסוק כועס על עצמך למדתי את כולם לסנוע ימים עוברים לאט לאט והגברים בוכים בלילה מתעורר למציאות קרה מסית עיניי למעלה אמרו לי שאני שונה באמת כבר מכיתה ב' בעיות של קשב וריכוז הפכו מכונן לדיסלט הם רצו לדחוף קונצרט אז יצאתי המנצח מרשמים של רטלים בשביל למכור אני לוקח מגלגלים ספגטי שלהם הבית אתי גוזר סיגרה וחצי ומגלגל מה שהבאתי ריז למשנה חוקים אחי חמשת האלמנטים רוח אש מים האדמה קונצרט על הסטודנטים לימדו אותי מאז לסחור אז איך אפשר לנטור תנה כמו לבן אבטים שופטים אותי היום הם לא אשדוד אבל הם הביאו לי עד הלום לימדו אותי מאז לסחור אז איך אפשר לנטור תנה כמו לבן אבטים שופטים אותי היום הם לא אשדוד אבל הם הביאו לי עד הלום קושי בבית ספר ולא חסר לי מוח בגלל חוסר כוח ובגלל שאתה רק רוצה לברוח אין מנוח ילדים רוצים מכות בכוח צלו כוחות לילד תרתם אשמה מרים ידיים לא בחרתי להיות סוחר לא כל אחד בוחר כל אחד טוב במשהו ובזה אני יותר לא מחפש להתיימר בסך הכל אני רק אומר אני לא חייב לכם לא דין ולא חשבון ולא הסבר תמיד הייתי ילד היפר שובר תגיר לקליפר לא חשלה כלבים כמו סיזר בתוך האוזן מי זה גדלתי לעולם של הגדולים מגיל צעיר אז אל תדליקתי ואם הדלקת תעביר הפסקות זה רק למצוא פינה ולגלגל קטנה ריז לבא ומחלק לכם פה שחטות מתנה פרחים בכיס אני מוכר ונורית לא קונה היום רואה שחורות צריך נקות המבחנה בתבונה ניחנתי נפלתי קמתי והמשכתי המון תווים בדרך עבדו לי ובכל זאת הלחנתי את המנגינה של החיים ומלאתי לראש במכשיר היום ממלא מלא מחברות קילו קילו פוס המכשיר לימדו אותי מאז לסחור אז איך אפשר לנטור תנה כמו לבן אבטים שופטים אותי היום הם לא אשדוד אבל הם הביאו לי עד הלום לימדו אותי מאז לסחור אז איך אפשר לנטור תנה כמו לבן אבטים שופטים אותי היום הם לא אשדוד אבל הם הביאו לי עד הלום